באינטרס של אלה שממלאים את החדר הזה, ובדרך כלל לא טוען את היתר ששאר תושבי ישראל. ירד עוד מעט. לא, אתה טוען עכשיו, כי אתה... ירד עוד מעט. אתה מוציא אותי בכוח בכל מקרה, אני ירד עוד מעט. אם תיתן לי לסיים, אני ארד לבד. האינטרס של יושבי החדר הזה הוא להיפטר מהגז כמה שיותר מהר. הון! שלטון! עולם תחתון! הון! שלטון! עולם תחתון! הון! שלטון! עולם תחתון! אודי, אין ספק, עשית את הקטע שלך לבוקר הזה.